ما سيتي قررتي مني انا قواه بخطا אנחנו כאן כי אנחנו לא יכולים יותר לשתוק. ממשלת ישראל נותנת רישיון לרצוח יהודים. אנחנו כאן כי מי שמשחרר רוצחים, מי שמדבר עם אבו מאזן, מי שאומר שארץ ישראל נתונה למכירה, אומר שלרצוח יהודים זה לגיטימי, ואנחנו כאן אומרים מוות למחבלים! לא, פחות! התלהמות! מוות למחבלים! זה צדק! מוות למחבלים! זה יהודי! מוות למחבלים! זה מוסרי! מי שאומר שמוות למחבלים זה לא מוסרי, נותן רישיון לבן בליעל, בן 16, לעלות עם סכין ולשחוט מהצוואר חייל שישן באוטובוס. לכן, מוות למחבלים זה מוסרי! של מי המדינה הזאת, אם זה של יהודים או של מוסלמים? לא ייתכן שבמדינה הזאת יהיה הפקרות. לא חיילים, לא הילדים שלנו, לא אוטובוסים יעברו בשקט פה. בכל העולם יש מוות לטרוריסטים. פה צריך להיות מוות. לא לתת להם בית מלון. הם נותנים להם לגיטימציה לרצוח עוד פעם. לא ייתכן דבר כזה. שביבי יתעורר ומהר. החוצה! החוצה! מוות המחבלים! מוות המחבלים!